ישראל ויקחו לי תרומה, מעת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. רשי מביא, רשי המפורסם והידוע, רשי אומר, לי לשמי, ויקחו לי תרומה, לי לשמי. אומרים בדרך הלצה, ככה, בדרך... הרבי מקוצקיה אומר, שבכל מידה של האדם, אז גם אם זה מידה רעה, אז אדם יכול להשתמש עם המידה הרעה הזאת גם כן לעבודת השם. כל מידה של בן אדם. כלומר, בלצנות, אז גור אומרת, לצנות אסור. מי שעושה לצנות, זה מהקט שלא מקבלים פני שכינה. אדם צריך להיות אמירת השם. מה אתה עכשיו מתלצאת לי וכל הזמן חי לי בחוק וקלות ראש, מרגילים את האדם לערבה. אבל אומרת הגמרא, מליצנות של עבודה זרה, מותר. מותר לאדם להתלוצץ על עבודה זרה. כמו הגמרא מביאה את הסיפור הידוע, עם אליהו הנביא, כשאמר לנביאי הבעל, ישבו שם עם ה-850 נביאי הבעל בהר הכרמל, והם אומרים לו, אנחנו נקריב ראשונים. אמר להם, מי רוצה להקריב ראשון? אנחנו נקריב. אז הם שמו שם את החייל בית האלי מתחת המזבח, שכשהם התחילו לצעוק, אז הוא ידליק את המדורה, והוא יישרף גם כן על קידוש הבעל, ומוכן, מוכן לשרוף את עצמו. והקדוש ברוך הוא שלח נחש, שקיש אותו, וגמר אותו שם. אז הגיע הזמן, אליהו הנביא אומר להם, נו, יאללה, תגידו לבעל. אז הם התחילו לצעוק, הבעל עננו, הבעל עננו. אין קול ואין עונה ואין קשר. הכל שונה, הכל מת. אז אליהו הנביא צחק עליהם, אמר להם, אולי כסיח וכסיג, אולי הוא צריך ללכת להתפנות, אולי ברח לו, אולי משהו, עשה להם ליצנות. אז הגמרא אומרת, כל ליצנות אסורה, חוץ מליצנות של עבודה זרה. תתלצץ על העבודה, עבודה זרה, אין בלי חשבון. אז שאלו אותו, את הרבי מקוצק, נו, איך שייך להגיד שבן אדם יעבוד עם האפיקורסות לעבודת השם? בן אדם שהוא כופר, זה בן אדם שהוא... אתה אומר הרי שבכל מידה צריך לעבוד את השם. אז הוא אמר להם, גם בזה לפעמים בן אדם צריך להיות אפיקורוס. אמרו לו איך? אז הוא אמר להם, לפעמים באים לבן אדם לבקש, אומרים לו, תשמע, יש פה איזה קלה, יתומה, ענייה. אנחנו עושות הכנסת קלה. והוא פותח להם ספר שער הביטחון של רבנו בחיי, חוות הלבבות. מה אתם דואגים? הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס מכן הרמים עד מצקנים. מה אתם חושב שהקדוש ברוך הוא יזניח אותם? שומע על אביונים השם ואת הסיריו לא בזה. הוא אומר לו, כאן בן אדם צריך להיות אפיקורוס. תהיה כופר, תגיד מה, אם אני לא ידאג לה, מסכנה הזאת, על מי תלך, מי יפרנס אותה, מי יחלקל אותה. אל תהיה לי פצדיק, צדיק חסיד, בעל ביטחון גדול. הוא אומר, ויקחו לי לשמי. פעמים צריך לקחת את השם שלי הצידה, תוזיז אותו הצידה, ואתה תגיד, עכשיו כביכול, אין מישהו שידאג לו, אני צריך לדאוג לו. זה ויקחו לי לשמי. חתם סופר אומר, ויקחו לי לשמי, הגמרא אומרת, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם, שעתיד אמן לשקול את השקלים שלו, כמו שנקרא במגילה שהוא בא עם 10,000 כיכר כסף, אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותם, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, להקדים את השקלים שלו לשקלים של אמן, וידוע, כי יד על כס יא מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כתוב כי יד על כס יא, לא כתוב יוד כבב כ. למה? כי אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של הקדוש ברוך הוא. כתוב כי יד עד שימחה שמו של עמלק. כתוב כי יד על כס יא, כס מכיסא. אז האות א' נעלמה, כי כס יא יוד כ, האותיות וו כ נעלמו. אבל לעתיד לבוא, בעזרת השם, שמו של הקדוש ברוך הוא יהיה שלם, אז אנחנו אומרים, הוא קיים וכיסאו נכון ומלכותו, הוא קיים ושמו קיים וכיסאו נכון ומלכותו. אז הוא, זה אותיות ה' ו' וא'. אז אם הוא קיים, יש לך גם את האות ה' ו' וגם את האות א', אז שמו קיים וגם כיסאו נכון, יש לך גם השם וגם הכיסא. אז אם השם של הקדוש ברוך הוא כביכול לא שלם עד שימחה שמו של עמלק, מה צריך עכשיו בשביל ימחה שמו של עמלק? לצוות אותם על השקלים, כי הרי עתיד האמן לבוא ולשקול את השקלים שלו, ואנחנו צריכים להקדים את השקלים שלנו לשקלים שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, ויקחו לי לשמי, אני מצווה אתכם על השקלים האלו, כדי להקדים את השקלים שלי לשקלים של האמן, כי האמן הוא מזרעו של עמלק,
תחריטו אותו, תמחו את שמו של עמלק, ואז יהיה לי לשמי, יהיה שמו של הקדוש ברוך הוא שלם. ידוע שהשייך הקדוש אומר, למה כתוב, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה? למה לא כתוב ויתנו לי תרומה? ויקחו. אז הוא מביא את הגמרא במסכת קידושין, בדף זין, הגמרא אומרת שהאדם צריך לתת לאישה כסף קידושין, ואומר לה, הרי את מקודשת לי. ואז האישה מתקדשת. אבל אם האישה נותנת את כסף הקידושין לבעל, והיא אומרת לו, הרי אתה אישי, הרי אתה בעלי, זה אולי אצל הרפורמים זה תופס. אבל אצלנו זה לא תופס. האיש צריך לתת לאישה. אומרת הגמרא, אבל אם הוא אדם חשוב, אדם מכובד מאוד, והאישה נתנה לו, והוא אמר לה, הרי את מקודשת לי בכסף הזה שקיבלתי ממך, מקודשת. למה? כי בעצם נתינת הכסף, בעצם לקיחת הכסף, הוא עושה לה טובה. הוא לא היה לוקח כסף מכל אחד. הוא לא היה מוכן להסתכל, מה, יש לו יומן פגישות צפוף. הוא מוכן להסתכל על האישה הזאת, לקבל ממנה איזה תשורה, איזה מתנה, אז עצם הלקיחה הזה למעשה זה המתנה הכי גדולה שהוא נותן לה. תגידי תודה שהסכמתי לקבל ממך. ברור, למה? אז אומר האלשך הקדוש, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. תדעו לכם שמה שאני לוקח מכם זה מתנה לכם, זה אתם לוקחים. זה לא שאתם נותנים לי. אני לא יכול, אני לא חייב לקבל ממכם בכלל. מה שאני לוקח ממך זה ויקחו תרומה, אתה לוקח. זה עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אדם שהוא מחזיק את עצמו בעץ החיים, אז זה יותר ממה שבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית, ובפרט אם זה קשר עם בטבעות הארון יהיו הבדים לא יסור ממנו. כתוב שהארון הברית, אז היו לו את הבדים. הבדים אלו המוטות שהיו מחוברים אליו עם הטבעות. ולמעשה כל הזמן הבדים היו בטבעות, כל הזמן המוטות, אף פעם לא היו מסירים את הבדים מהארון. כל הזמן הארון היה עם הבדים האלו. כדי להגיד לך שהארון הוא נושא את נושאיו. כשהכהנים היו מרימים את כלי המקדש, את הארון לא היו צריכים להרים. הארון היה נושא את נושאיו, הם לא היו מרימים אותו. הם היו מתרוממים גם כן באוויר. וזה, הארון נושא את נושאיו בכל דבר ודבר. רב העיר באשדוד, רב יוסף שיינין, שיהיה בריא ויאריך ימים ושנים. אז הוא סיפר על אמא שלו, שלפני 25 שנה, קצת יותר, האמא חלתה במחלה. אומר, וקיבלו, באו המשפחה, התאספו בני המשפחה, בני הבית, וקיבלו תמונת מצב מהרופאים, המצב לא היה מלבב בכלל. אחרי ככלות הכל, חיכו לסיטי, חיכו לעוד תוצאות. הגיעו התשובות של הסיטי, והרופאים אמרו שמרימים ידיים, אין מה לעשות, פשוט המחלה מקננת בגוף ואוכלת כל חלקה טובה. השם ישמור. אז הוא סיפר שהוא נסע לרב ראובן גרשנוביץ, הרב גרשנוביץ היה בנתיבות, צדיק גדול, היה בישיבת הנגב, אז הוא נסע אליו וסיפר לו. אז הוא אומר שהרב דיבר איתם, יש אמונה, יש ביטחון, הרי הכל הרופאים זה לא מילה אחרונה, אז הוא עודד אותם מאוד. לפני שהם יצאו, אז הם אמרו לו, הרב, יש משהו למעשה שאנחנו יכולים לעשות, יש איזה... אז הוא אמר להם, תראה, תלמוד תורה כנגד הכל, תלמוד תורה כנגד כולם. אם תלך, תמצא איזה הורים שקשה להם לשלם שכר לימוד בשביל הילד שלהם, ואתה תדאג שהילד יהיה בתלמוד תורה, שילמד תורה, ואתה משלם את השכר לימוד, זה המעלה שלו גדולה מאוד. תמצא כזה דבר. אז הוא אמר, הוא לא שאל ולא... מיד הלך וחיפש, נכנס לתלמוד תורה, שאל את המנהל, יש פה איזה הורים שקשה להם להחזיק את הילד, קשה להם עם התשלומים, מעוטי יכולת. המנהל אמר, נותן לו שם, אמר לו, אני משלם את השכר של הילד הזה, שילם לו שכר מראש, לא יודע כמה חודשים. אומר שאחרי 3 חודשים, קיבלו תשובות אחרות של הסיטי, והרופאים עומדים, תשמעו, אנחנו לא יודעים. זה כבר לא בשליטתנו, אנחנו... לפי המצב שלנו, ממזמן הייתה צריכה להיות בעולם שכולו טוב. נסע לרב גרשנוביץ עוד הפעם ואמר לו, הרב ככה וככה. הוא שמח מאוד, שברוך השם, זה עובד. הוא אמר לו, אבל תדע, המחלה לא נעלמה. היא לא עברייה. ברוך השם, השקעתם מניות טובות, אבל צריך להמשיך.
צריך שיהיה זכות, זכות קיום. הוא חזר בחזרה, אומר, הוא נכנס שוב פעם למנהל, אמר לו, תן לי שם של ילד, אני רוצה לשלם עליו שנה מראש. שילם שנה מראש. יצא, הלך לתלמוד תורה אחר, אמר למנהל, תן לי שם של ילד, אני רוצה לשלם עליו שכר לימוד שנה מראש. שילם, נכנס לעוד תלמוד תורה שלישי, אמר לו, אני רוצה לשלם שנה מראש. שילם שנה מראש. ככה עשה שלושה תלמודי תורה, וברוך השם, האמא החזיקה. אחרי תקופה, המחלה התפשטה, והשם ישמור, הלכה לעולמה. קמו מהשבעה, והם אומרים, הם חיפשו בניירת, חיפשו, הסתכלו, אז הם מסתכלים שהאמא נפטרה שנה בדיוק, שנה בדיוק, מיום שהם חתמו, מיום שהוא שילם שנה מראש את כל התשלומים על הילדים האלו, עשה שנה מראש. תראה מה זה, ויקחו לי תרומה, בן אדם חושב, אני נותן, אני נותן, אני נותן. אתה לוקח, קדוש ברוך הוא עשה לנו זכות שהוא לוקח. היה יהודי שאמר לי שחיכה לילדים, חיכה לשכר פרי הבטן, והמדרש אומר, מי הקדימני והשלם? אני ציוויתי למישהו שיעשה ברית לבן שלו לפני שאני נתתי לו בן. ציוויתי למישהו שיעשה מעקה בבית שלו לפני שנתתי לו בית. זה כמו שאני נותן לך 3 מיליון ואומר לך, תשמע, תן לי 20,000. אתן לך גם 0.5 מיליון. 3 מיליון נתת לי. לא אתן לך 20,000, ודאי שיתן לך. אז מה, הקדוש ברוך הוא מבקש ממך, תעשה לי מעקה. נתתי לך בית. כמה עולה מעקה? 5,000. תעשה, הנה, תשאלו את חי כמה עולה. ודאי. שלוש, בניין. אז הוא אמר, אבל המדרש אומר, ולימנתם אותם את ביניכם. אני אומר לך כמה, אני אומר לך ללמד את הילד תורה לפני שנתתי לך ילד? נתתי לך ילד, תגיד תודה. יש כאלה שלא, נתתי לך, תלמד אותו תורה. אז הוא אמר, לי אין. אני רוצה עכשיו לעשות כביכול העסקה עם הקדוש ברוך הוא, העסקה. אין לי, הנה, אני מקדים את הקדוש ברוך הוא. אני עכשיו הולך משלם שכר, שכר לימוד, תמצא לי מישהו. אז הוא ביקש ממני להעביר לאיזה אברך, אמר לי, תעביר לו. וברוך השם הוא נפקד. אני לא יודע חשבונות שמיים, אני לא יודע אם זו הזכות, ודאי שהוא יתפלל ועוד. אבל רואים שבן אדם נותן, הקדוש ברוך הוא משלם. זה, ויקחו לי תרומה, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. ושאול ברך, אב בדין של קשוי, הוא היה מפרש. דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה. הגמרא אומרת, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אדם לא ייתן יותר מחומש. למה? שמה יצטרך לבריות, ואחר כך כשהוא ייפול לבריות, אז הוא יגיד, זה תורה וזה שכרה. נראה, נתתי, כל הזמן אמרו לי שאם אני נותן, ואחרי הכל, טוב. אבל אומרת לי יקר, מתי אנחנו אומרים, הבזבז, אל יבזבז יותר מחומש? אדם רגיל. אומר, אבל אדם שרוצה לפדות את ה... עשה שטויות בחיים שלו, רוצה לפדות את החטאים שלו. דניאל אמר לנבוכדנצר, וחטאך בצדקה פירוק. אתה רוצה לפדות את החטאים שלך? שם כשהוא חלם את החלום, אז הוא פחד מאוד. כשהוא יהפך עכשיו לאיזה חיית יער, יהיה 7 שנים ביער. אז הוא אמר לדניאל, אין אפשרות להמיר את זה במשהו, תן לי איזה עצה, איזה משהו. אמר לו, תפתח בית המחוי. תעשה פה משהו לעניים בבבל, שיבואו, יוכלו על חשבונך בחינם. זה יפדה את ה... אמר לו, הכל אני עושה, רק שלא יהיה... אבל הוא, כשקצת התעשת, נרגע קצת מהסערה שהייתה לו בחלום, גירש את כל העניים, גירש את כל העניים, בא לו העונש. אבל בהתחלה, זה עבד, זה עובד, אם אתה פודה את החטאים, חטאך בצדקה פירוק, כך כתוב, בצדקה, לא כתוב בצדקה. בצדקה, זה כתוב בארמית בדניאל, ספר okay. דניאל. אז הוא אומר, ידבנו, אנחנו קוראים את זה בבית. אבל הכלי יקר אומר, כתוב ידבנו, לא כתוב אינדבנו, עם נון. אז הוא אומר, ידבנו זה גם משמעות לשון דווה. וליבי דווי עליי, ליבי עליי דווי, ולשון דווה וכואב. אז הוא אומר, דבר לבני ישראל ויקחו לי תרומה. התרומה הרגילה זה לא יותר מחומש, המבזבז על הבזבז יותר מחומש. הוא אומר, אבל מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, בן אדם שהוא קצת מצטער, הלב שלו דווה ככה על העוונות שלו, מזה תקחו את תרומתי, את בא לרבות, כמה שייתן לך, גם אם זה יותר מחומש,
תיקח ממנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. שכח חרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויד.